לאן את מטפסת? לא, אני לא יודעת. ענקה? זה יאללה, בואי נראה. אני עליתי כאן על מלא דברים ועד עכשיו. תפסי באמצע, מאיה, יהיה לך יותר קל. מאיה, מאיה. מאיה, מאיה. באמצע יהיה לך יותר קל. פה באמצע. מה נרגע לך היה? בסדר, אני הפסקה. תראי את יובל. התעייף, את רוצה הפסקה? אולי נלך הביתה? אני בא לי... מאיה... בסדר, רק תחיל מהתיק שלי. מה? תייבת? וואו, יאללה, אז בוא הביתה? איפה מה? בתיק שלי שם בפינה. אפשר לי להוזיז את הידיים. כן? מה איתי? מאיה זה עצלנית? עוד פה בגובה של איזה 8 מטר, 8 מטרים. ילד על הפגיעות. מאיה, תשחררי, תעזבי, מאיה. מאיה, תעזבי. כל הכבוד, הצלחת, ראית? ראית? דברים שמורדים לי את הבטן התחתונים. היי,
אתיופיה, גילאי 5 ומעלה, ילדים אמיצים. פה מלא קירות טיפוס.